בו בעשרה דף מ"ן וו, ושום אחרי בעזרת השם, שש וחצי שורות האחרונות של הדף הקודם, מוסיב רובה. בשיעור הקודם למדנו שרבי ואביי נחלקו לגבי מה ששנינו במשנה, שאומן אין לו חזוקה. למשל, כובס שיש לו את הליטו של חברו, אולי יכול לטעון שהוא קנה זאת מחברו, כי אנחנו אומרים הוא קיבל זאת כדי לחפשה. ולמעשה, אחרי שרבי חזר בו נשאר כך, לדעת רבי אין לו חזוקת דווקא אם יקגמו שתי תנאים. קודם כל יש איידים שהטלית הזו נמסרה לו לכביסה. שנית, רואים זאת כעת בידו. אבל אם חסר אחד משניהם, יש לו מיגו והוא נאמן שהוא קנה זאת. מה שאינקל לאביי, מספיק שיש איידים שזה כעת בידו. ואז בכל מקרה, הוא מננו חזוקת בין אם יש למי סירא, בין אם אין עדם למי סירא. ויהה גמורם מוסיב רובי, רוב יקשה לאביי לסיוע לרבה. אז מה זה הכפלות, מוסיב לסיוע? אומר הרשב"ם, נראה בעיניי, דבלשון הזה אמר רובע בסמדרש. יש לי ברייסה שתניה כבוסי דה רבה, וממילא זה גם בתיוב דה מה ראינו בברייסה? אני סיינתה לי סי לאומן, לתקן אותה, לכבס אותה. כשהוא סיים, יש ויכוח ביניהם כמה סיכמו לשלם תמורת התיקון. אומן אומר, שתיים קוצצת לי, שתי זוז. ואל לא אומר, בעל הבית לא קוצצתי לכאורה אלו אחס. אז כך. כל זמן שהטליס ביד אומן הוא מוחזק בזה, על בעל הביס לא ויראיו צריך להביא עדים שהוא קצץ רק אחת, וכל זמן שהוא לא מביא ישלם שתיים. אומר הרשב"ם, האומן מהימון מיגוש שיכל לומר לקוחו ביודי, שיכול לטעון עד כדי דמי הטלית. אז שתיים, אם זה פחות מדמי הטלית, הוא נאמן, כמו שלמדנו בדף למדוב לגבי איזה דרך לחוש לבן ארדוי. מה קורה כשהטלית כבר הוחזרה? נוס נולי ביזמנוים. אם זה עדיין בזמן התשלום, נשבע ונויטל. דהיינו, אם הוא מסר לו את הטלית המתוקנת באמצע היום, אז בעל הבית מצווה לשלם לו עד השקיעה. לא יסובו עולב השמש. הכלל הוא, שאם יש ויכוח ביניהם, בזמן, הוא, האם הוא שילם לו או לא, אז מבואה מסכת שבוי שחזל תיקנו, שהוא מן הנשבויים ונויטלים. סוחר בזמן הוא, נשבה שעדיין לא קיבלתי תשלום, והוא נוטל את שכרו. למה? כי לא רצו שהוא יפסיד, ובעצם היו צריכים להטיל את השבועה על בעל הבית, נשבועים ונפתורים בדרך כלל בתוירי. הבעל הבית סטוריוט בפה עלו, והוא טועה, לכן האמינו המינו אז כמו כן, אם יש ויכוח ביניהם כמה סיכמו לשלם, אז גם בזה הוא נשבע שסיכמו שתיים והוא נוטל שתיים. אובר זמנו, היא כבר עברה שקיעת החמה, אז אנחנו אומרים שבעל הבית בדרך כלל לא עובר על בלטולין, ומילא המועץ עם החבר לברעי, אז הסוכיר, האומן, צריך להביא ראייה שיקצצו לו שתיים, כמובן אז הוא ישלם לו רק אחד. עכשיו כך, היכא דומה, באיזה אופן מדובר? אידי כאידים, או אומן מסר זאת בפני אידים, אז מסתומך גם בפניהם הוא קצץ את השכירות, האם ישלמו שתיים או אחד? לך זה שהדיונים יראו, אידי מהי כו אמרי, שישאלו את האידים. כמה סיכמו? שתיים או אחד? אלו לאו, אם יש ויכוח ביניהם על סכום התשלום, דלכא אידים, אין אידי מסירי. וכותונא ברישי, אומן מהימון כל זמן שהוא מוחזק, משמע אפלו שרואים כעת את הליד בידו. למה הוא נאמן? כמו שאמרנו, מיגודי בואי אומר לי לקוכי ביודי, מהי מונע מהגר, הוא נאמן גם על שכרו. אז רואים מפורש כמו רבה, ולא כמו אבייש, הוא אומר, שברגע שרואים זאת בידו, אפילו שאין אי מסירי, אז הוא מנהין לו חזוקי. תוכה הגימור, לא ילמדליקי עדים שזה נמסר בידו, ולכן אי אפשר לברר אצלם על סיכום התשלום. והוא דלוירו, המדובר באמת שלא רואים כעת את הטלית בידו, אז לכולל מו נאמן במיגו, שיכל לומר לו, כי הוא הרי לא רואה את הטלית בידו, הוא אומר נכון הטלית בידי, אבל סיכמנו שתיים, הוא יכל הרי לומר לאדם, לכן הוא נאמן. מוסיף רב נחמן ברי צחוק ומקשה על רב במשנתנו. מה ראינו במשנה? אומן אין לו לחזוקה, משמע דווקא אומן הוא דיינו לחזוקה, או אחר, סתם אדם שאיננו אומן, יש לו לחזוקה. עכשיו כך, איך הדומה שדווקא אומן אין לו חזוקה, ולאדם רגיל יש לו כן חזוקה. אידי e כאידים שבעל הבית מסר את הטלית הזו לאומן בפניהם. ורואים כעת את הטלית בידו, אם כן, האחר, המאי, יש לו חזוקה. אז מה אתה אומר, אם הוא לא אומן, יש לו חזוקה, הרי מדובר באותו אופן. שיש עדים שהטלית נמסרה בידו, ביד האחר, כמו שיש עדים שביד האומן, אז כך גם ביד האחר, יש עדים שמעידים שבתו אירע אספיקות בו וגם רואים זאת כעת בידו. שאולי יכול לטען אכזר תבלוך. אז באופן כזה, למה הוא נאמן? הרי... כמו אוריס ואפוטרופס למד במשנה שלא יכולים לטעון לכוח הבדואיק אנחנו יודעים איך זה הגיע לידם. קר גם כאן, יודעים שזה הגיע לידו בתור אספיקודן, אז לא נאמן שאחר כך קניתי את זה. אומר הרשבא, ואי אפשר לפרש שמדובר שיש עדים שנמסר לידו אבל לא ירוא ולכן אחר נאמן ממי גודר זרתי כי אם קר גם הוא מנאמן מנע נאמן לדברי הכל כמו שהעמדנו שהרבי חזר בו שבוודאי אם לקה דרו, אז המאבקץ לחברות בעידים, אם צריך להרזלו בעידים, יש לו מיגו דה החזרת, אז הוא גם נאמן לומר לככה ביודים. אז בהכרח שמדובר שיש עדים שזה כעת בידו. אז אם יש עדים שזה גם נמסר לידו, אז גם הוא וגם אדם אחר לא תהיה לו חזוקה. אלא לאב אחד, לקה אידים משעס מסירי. ולכן אפילו שרואים זאת כעת בידו, אז האחר יש לו חזוקה, כיוון שהוא לא אומן, אז הוא אומר לו, ככה ביודים. כדין כל הכוינים הטלטל בחבריהם לא צריכים עדים או ראייה אחרת שהם קנו זאת. כיוון שאדם אוחז בידו, חזוק כל מה שאתה חסי חסיית אדם שלא אוהבו נאמן לומר, קניתי את זה. וקוטונה שבאופן כזה אומן אין לו חזוק. אפילו שאין עדים שזה נמסר לידו, כל זמן שיש עדים שזה כעת בידו. טיוב תדראדה שהוא אומר, שאומן נאמן לומר לכוחו ביודי, אלא אם כן יש עדים מסירה שנמסר לידו. כאן רואים במישטיין מפורש לא כך, כי אם מישטיין מדברת שיש עדים שנמסר לידו אז לא רק אומן, אלא בהכרח מדובר שאין עדים שנמסר לידו וכתוב שאומן אינו חזוקה, תיובתי אכן הופרכו דברי רבי והלוכה כמו אבייה. והרשב"א מסכם כאן את ההלכות הפסוקות שיוצאות לנו מהסוגיה לפנינו. קודם כל, הרי רבי חזר בו, המפקלץ החברו באידים, אין צורך להחזיר לו באידים, הוא נאמן לטעון החזרתי. ולהלום את נראה שגם המפקלץ החבר גם אם צריך לעזור לבית דין, ואין טענה, אם החזרת, למה השטר עדיין בידי? כמו שנראה לאלון. עוד דבר רואים כאן להלוכה, שהמפקלצ החברו בידים, ויש עדים שעדיין הפיקדון בידו, הוא לא יכול לטעון החזרתי לו, כי הרי יש עדים שהפיקדון בידו, אז הוא גם לא יכול לטעון החזרתי ואחרי זה מכרת לי את זה. כך אנחנו יודעים איך זה הגיע לידו, אבל דווקא האמת שרואים זאת בידו, האם לא רואים זאת בידו, אז מי גוש החל החזרתי, יכול לומר, מוכרת לי, אז הוא נאמן בשבוע ססס. ודווקא אבל שהפקיד אצלו בעדים. אבל אם רואים את עלית ראובן ביד שמן, והם אותו, מה זה עושה אצלך? אז הוא אומר, קניתי את זה, אז הוא נאמן, וה... והראובן לא יכול לטעון הפקד את זאת בידו, כיוון שאין לו עדים, חזוק כל מה שאתה עושה לו, אז הוא נאמן, לא טענה שהוא קנה זאת. אבל דווקא שמצאו זאת ביד חברו סתם, שאיננו אומן. אבל ראה טליתו ביד אומן, ואומן טוען שהוא קנה זאת, הוא לא נאמן, אלא אם כן יש לו עדים שהוא קנה זאת בפניהם. ואפילו שזה לא נמסר לו בעדים לאומנות, כיוון שכמו שסיכמנו, מדויק במשנה כמו אביי. אבל זה הכל כשרואים זאת כעת בידו. אם לא רואים זאת כעת בידו, אפילו שנמסר לו בעדים, אז מיגוש שיכל לטעון, החזרתי, יכול גם לטעון נכון שאתה בידי, אבל קניתי זאת ממנו. למעלה שאמרנו שהוא מעניין איננו חזוקה, היינו בכלים שהוא מתעסק בהם, לא בכל דבר אין לו חזוקה. למשל, אדם שמתעסק בצביעת בגדים, אז אין לו חזוק על בגדים שאמורים לצבוע אותם. טליתות שמחפשים אותם אז כובס אין לו חזוקה וכמו כן הלאה, עבדן על ערות וכדומה. אז מסיים הרשב"ם, כמו שכבר הזכרנו גם במשנה, כל ההבדל בין אומה אומי לבלביי זה דווקא בדברים שאינם עשויים להשאיר ולהזכיר. דברים שעשויים להשאיר ולהזכיר, אז לכל אדם אין לו חזוקה בזה, כי אפשר לטעון איך זה הגיע לידך, ושאלה שאלה זה שאתה מחזיק את זה, לא מוכיח שקנית את זה. ועוברים לנושא חדש שקשור לאומן תונו רבונון. נסחלפו לוי קהילים בקהילים בביס האומן. שמעון מסר את הטלית שלו לתיקון אצל אומן. הוא מגיע לאומן, הוא נותן לו טלית. גמרתי לתקן את זה, הוא חוזר הביתה, שמעון רואה, זו לא הטלית שלו, זו טלית של חברו. הרי זה ישתמש בו הם, אפילו שאסור להשתמש בדרך כלל בשל חברו. שויש למידס אנחנו תולים שהוא מנתן לו את זאת מידת, עוד מעט נראה איך. עד שאהוב הוא יעלו ויהי תולה של עד שיבוא בעל הטלית, למשל ראובן, והוא יוכיח לו שזה שלו, אז הוא צריך להחזיר לו את זה. זה הכל אם יתחלף לו בבייס אורמן, אבל אם יתחלף לו בבייס אובל או בבייס המשתה, הוא בא לנחם אבדים, הוא מוריד את עליטו, מוריד את החליפה שלו, שם את זה בחוץ, אחרי זה הוא יוצא, או בית אבדים, או חתונה, הוא לובש, והוא רואה שהוא לובש על מישהו אחר. הרי זה לא ישתמש במציאו ואהלו, ואיתו לשלוי, אסור להשתמש בשל החרשו, יש לו מדס. שואל שואלת הגמורים, מהי שני רישה ומהי שני סיפק? אז אומרים הראשונים, ברור שהסייפה מובנת. השאלה היא, הרי שזה החידוש, זה לא מובן. אומר רב, אבי אסיבנקא מידי חביבי, כמו שכבר הזכרנו, לאל חביבי זה דודי, הוא היה דודו משני הצדדים. אז הרב אומר, ישבתי לפני רב חיה, ואומר לי, רב חיה הסביר לי את ההבדל בין הרי של הסייפה. וכי אין עוד אמוסו לאימה לאומן, מכרר לי טליסים. יש לפעמים שאדם מביא לתקן טליתו לאומן. הוא אומר לו, תשמע, אחרי תיקון, לא יודעת כמה זה טוב, אם תצליח למכור את זה, תמכור את זה עבורי. אז אנחנו תולים שהמעשה כך היה. ראובן, הוא מסר את תליטו לאומן, והוא ביקש לו, אם אתה מצליח למכור את זה, תמכור את זה. האומן טעה, והוא מכר בטעות את תליטו של שמן. ואז היה לו את הכסף, והוא הלך לראובן, והוא שילם לו. מה, הוא אמר לו, הצלחת למכור את התליט שלך, והוא שילם לו. <שמע> כאשר שמן בא לבקש את התליט שלו, אז האומן תופס את עצמו, אוי ואי, מכרתי את התליט שלו. אז מה הוא עושה? אז הוא נותן לו את הטלית של ראובן, שזה באמת היה צריך למכור, והוא כבר שילם על זה. אז ממילא מותר לו להשתמש בזה, כי באמת האומי כבר שילם על זה. אה, שאלה בא והוא מוכיח שזה באמת שלו, ובאמת דחל'ה לזה לא נמכר, אז יכול לדרוש את זה בחזרה. אבל בסיפה, אז הוא לקח בגד של מישהו אחר, יכול להיות שגם הוא לקח את שלו, אבל כל זמן שאין לך רשות ממנו, אתה לא יכול להשתמש בזה. כשיש למידס, אסור להשתמש. רומא הבכי ברד הרב נחמן, לא ישנו שהם התחלפו באיסטור אמן מותר להשתמש, אלא הוא. אם האומן עצמו נתן לו את הטלית, אנחנו תולים. בדרך כלל אומן לא תוהה, מסתומז היה כך, כמו שאמרנו. אבו, אם הוא הגיע, ואומן לא היה. הוא מבקש לאשתו, לבן, תוציאו לי את הטלית שלי, אשתו בונו והם מסרו לו. כי אז באמת אנחנו אומרים, אם הם טעו, נתנו לו טלית של אדם אחר. והוא נע, מגן כשאומן עצמו נותן לו, לא יאמרו שהוא מותר להשתמש, אלא דאומא ליטליס סתם. הוא בא למה הוא לא אומר לו תליתך? כי באמת הוא התכוון לעשות כאן את העסקה שכמו דיברנו. אבל אם הוא אומר לו הילוך לוך חו, לא היא, I love תליתךו, אז באמת אנחנו אומרים הוא טהה הוא נתן לו תלית של מישהו אחר, אסור לו להשתמש שלא מידס, מסיים הרשב"ם וכן הלוכם. אומר הבא יהיה אל תו, אח ולוך, בוא אני אראה לך, בוא אני אדגים לך, רמי דה פומבדיסה מה עבדי. אנשי פומבדיסה היו ידועים כרמאים. רשב"ם מביא ממסכס חולין, הגיבור אומרת שם פומבדיסה לביוך, אם אדם מפומבדיסה מלווה אותך בדרך, אש נוש פיזוך, תחליף את האפסניה שלך, תתפטר ממנו במהרה, הוא יכול לכייס אותך. אז למעשה היו אומנים בפומבדיסה שהיו רומאים, היו מביאים להם בגדים לתקן, אז מספר הבא לרובה, הם היו עושים כך, אומר לה, אומן, לי בעל הביס אומר לאומן, תחזיר לי את הטלית שמסעת לך לתקן, אז הוא אומר לו לוי, לא, היו דבורים היו לא. אז הוא אומר מה? הויס או, לי סעדי דחזי יש לי עדים שהטלית שלי אצלך. אז אומר הרשב"ם, מי הוא עדים, אין, אין מכירים בו יפה אם זה הוא. נדמה להם שזה שלי. כי אם באמת זה ברור לעדים, אז אין ויכוח, יש עדים שזה אצלו, אתה חייב להוציא את זה. אז הוא אומר לו, אומר ליהו אחרינה, והעדים חושבים שיש לך באמת זה של אדם אחר, זה מתחלף להם. אז הוא אומר לו, בעל הבית, אף כי הנה ונחזינו, הוצא אותו, שיראו עדים שאתה אומר אחרינהו, ועמת דבריך, והוציא עצמך מן החשד. לה ליה, זה עונה לו, איברה באמת. לא עם אפיק נלוך, לא ציינו בשביל טענותיך של הבל, הרי לך ממון אחרים? אז השב"ם מסביר, לכן קוראים להם רמאים. ממש, הוא אמר שהוא רוצה להראות לו את הרמאות, לא את הגניבה. הרמאות היא שהוא מראה את עצמו כאילו לשם שמיים, אין לי רשות להראות לך טלית תל, של אדם אחר. הבאמת, מה, הוא גנב גדול. עומר רובב, זה עדיין לא מוכיח לרמאות. שאפ וקומלה, אם הם רמים הם רמאים. אבל אם באמת הוא אומר אני לא רוצה להראות לך? גם ישראל כשר יכול לטעון, לא אמור להראות לך, אני אומר לך, זה לא שלך. רואה אותה ענייה, ראינו בפרייסר בדף הקודם, רק אם יש עדים שכעת בידו, הטלית שלו, אז הוא יכול לדרוש את זה. אבל אם לא רואים, וגם העדים שאומרים שראינו, הם לא אומרים, ברור אומרים, נדמה לנו שזה שלך, הוא לא חייב להוכיח, הוא לא חייב להוציא את זה. עומר אבאשה, אם באמת זו רמאות, אז עזבי אם הטובה החכם, הוא יכול מש ולרוא, יכול להשתדל אצל האומן. לשכנע אותו, שיראה אותו בפני עדים, ואז ברגע שעדים יראו את של זה ביד האומן, הוא יוכל להוציא ממנו, כי אומן אין לו חזק ברגע שיהיה רוא. אז איך הוא יכול לעשות זאת? אז זה ברור שהאומן, אם הוא באמת גנב, אז הוא היה רוצה להגיע לאיזושהי פשרה, כיוון שהוא לא יכול להוציא את זה וללבוש את זה, או למכור את זה, כי אז יכירו באיזה מת שהוא גנב מחברו. יכול למכור את זה בזול למי שנוסע לכאן מקום רחוק. אז יש לו דרך לרדת, לתת לו דרך לרדת מהעץ, בעל הבית. הוא אומר, כביכול הוא מודה שהוא חייב לו כסף. דאמר לי, הוא אומר, בוא ניתן לך דרך לרדת מהעץ. דרך עורמה, בך שם, מגיע לה בשקט, והוא אומר לו, עמאי תפיסס לי, למה אתה תופס את הטלית שלי? אתה יודע את האמת שמסרתי לך את הטלית. למה משום דאיס לא רגבוי? אני חייב לך כסף. כביכול הוא מודה לו, נכון, אני חייב לך כסף, ואתה מפחד שאני אכפור בחוף שיש לי. אני לא אכפור, וגם אתה אל לא תכפור. אז שתה, אני אביא לפה שמאים, מהפקינו ושיימינו. נוציא את זה, נשום, אני מודה לך שנחייב לך כך וכך, נשום כמה הטלית שווה, שקוי לידי דו"ח ויש כאן ואשכר נודידי, נראה. למשל, הוא מודה לך ולך עשר, נוציא את הטלית, נביא כאן שמאים. אם הטלית שווה עשר, תיקח את כל הטלית, היא שווה שמונה, תחזיר לשתיים עודף וכדומה בזה. ואז הוא כנראה יסכים לזה, כי עדיף לו להישאר עם הטלית ביתר, ואז הוא יביא שמאים שהם עדים והם יראו זאת בידו ואז הוא כבר לא יוכל לטעון שלקוכי ביודי כי ראו הוא, הוא יאמר, תגנב תחזיר לי את זה. אומר לי רבא אחי בריידא רבא אל רבא השם אם האומן ערום שהוא מכיר בעורמתו אז יכול להמשיך את המשחק. מוצא אומר לי לא יצריך נא לשום מדידוך, אני לא צריך את השומש שלך כבר שמוע כמוה דקמוך כבר שמעו את זה ראשונים לפני בואך ושמעו את זה זה לא שווה כלום יותר מאחור שאתה כעת מודה שאתה חייב לי הטלית נשארת אצלי. למד ממישנה אוריס, שיודעים שהוא ירד להריסות בשדה זו אין לו חזוקה. שואלת הגמורה מהי? עד היידנה שהיה אוריס פלגה. היה נוטל כדין אוריס חצי מהפירות. במקום שנותנים חצי, יש מקום שנותנים פחות, שליש, רביע ואז שתהוך לו כולו. אם הוא יושב שלוש שנים, שהוא אוכל את פירות של כל השדה, זה לא דרך הריסים בעל הבית לא מחה, אז למה אין לו חזוקה? אומר רבי יחון באמת באורס רגיל, תהיה לו חזוקה בכזה אופן. המשנה מדברת באריסי בוטי אוביס. אומר הרשב"ם שרגילים לשמור שדות של משפחה זו מעולם. אין ואבותיהם, יש כבר חזוקה באריסות, ולא היו יכולים להחליפו באריסים אחרים. הרשב"ם יש כזה קצת משמעות, שגם אי אפשר להחליף. אם האריס נפטר, חייבים לקחת את הבן שלו. הראשונים מהירים, שנראה בעזרת השם בהמשך, שזה לא כך. הקופונים, אותו עצמו, הוא לא מפטר. ואוי סנאריסים, אז כיוון שהוא בטוח שהוא לא ילך באמצע, אולי הרבה שנים נמצא כאן, משפחה שלמה כבר עובדת כאן, נו, הבנים שלו, הסבות, הסבים שלו, אז, בר, אז ברגע שזה כך, הוא לא מפחד לסכם איתו, שלוש שנים אתה תאכל פירות, שלוש שנים אני אוכל פירות, או שנתיים, שנתיים. ממילא ייתכן שהוא אכל שלוש שנים בקדין נוריס, ואחרי זה שלוש שנים רק בעל הבית אוכל. אז זה לא ראייה שהוא קנה זאת. האמת, שסתם מוריס לא מסכמים איתו כך, כי הוא יכול כל יום אחרי שהוא גמר את השנה הזו ללכת לא חייב להסיק אותו הלאה, אז הוא לא רוצה לעשות כזה הסכם שלוש שלוש, מי יודע מה יהיה עוד שלוש שנים, לכן מתחלקים כל שנה. אז באמת, אוריס רגיל שאכל שלוש שנים מילים מאחורי, אז מסתבר באמת שהוא צודק בטענתו שהוא רכש את השדה. עומר אבנחמן, אוריס של בוטי אובוייז, שהאירי את אריסים טאכטוב, הוא לא עבד איתם, הוא שלח אריסים אחרים במקומו, והם עבדו כאן שלוש שנים. והוא טוען אני קניתי זאת מבעל הבית והורדתי אריסים תחתיי יש לו איכא זוקה מיתא אימי דלו יאבי דיניש דנכסה אריס אל הארי אדם לא יכול לראות כזה דבר שאריסים זרים שלא נתן רשות להוריד אותם יורדים לשדהו ושוסיק שמא יקלקלו שדותיו אם האוריס לא עובד איתם עוד מעט נראה אם הוא עובד איתם ממילא אם טוען האוריס בתיאור ושהוא קנה את השדה מהביילים והוריד אריסים שעבדו עבורו הוא נאמן כיוון שיש לו חזק הזגים לשונים אומר רבי יחנון אוריס שבתיאור ושחולק הוא עובד, רק הוא מביא לו עוזרים, אתה תעשה את זה, אתה תעשה את זה. אחרי שלוש שנים הוא טוען שהוא קנה זאת מהבעיינים? אין לו חזוקה. כי אפילו תחתיו, אמרנו אין לו חזוקה, יש לו חזוקה, אבל כאן אין לו חזוקה. כי בזה בל, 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 בל השדה לא מקפיד, כי הוא עובד ביחד איתם. מי -טיימה, אימו, אנחנו אומרים, רשות להביא לכאן עוזרים, אם זה טורח לעבוד לבד. ומילא נשאר הדין של אוריז בוטיובוי, שאין לו חזוקה, גם אם הוא אכל פירות השדה שלוש שנים. שולח לי רב נחמא בר אב חסדה לרב נחמא בר ינקב ילמדנו רבנו. אוריס מעיד או עין הוא מעיד. אוריס שרו ונוריד אותו לשדה שלו לעבוד. כעת בא שמן לערער שהשדה היא שלו. האוריס רוצה להעיד לטובת בעל הבית שלו. הוא ועוד אידך עוד בהם רוצים לבוא להעיד לטובת בעל הבית שהשדה שייכת לבעל הבית שלו. האם הוא נגיע באידוס כיוון שהוא נהנה מפירות השדה, או שהוא לא נגיע, הוא כמו אדם זר שהוא קשר לאידוס כך שלח רב נחמן רב חיסדל לשאול את רב נחמן ביינקב. בשעה שהשאלה הגיעה, אבי יוסי ורב יוסף קמי. רב יוסף ישב לפני רב נחמן ביינקב. עומר לי אמר לו, רב יוסף, שאלה כזו הגיעה לידך? יש לי תשובה. אוכי, עומר שמואל. אוריס מייד. הוא לא נוי מקשה בקשה הגימור ואותן אברייסא אין נוי מייד. הוא כן עכשיו כן נוי גיאה. עונה הגימור אלוהי קשי. או מה שלמדנו בברייסה בברייסא מייד, דאי כפי רבה הפירות עדיין בקרקע, אוריס עדיין לא נטל חלקו, אז הוא לא מעיד, כי נוח לו שהשדה תישאר ביד ראובן. אז הוא יקבל את החלק שלו מהיבול, אבל אם שמן יזכה בדין, הוא ייקח את כל השדה והוא ייקח גם את הפירות. אומר תאיספס, נכון שיצטרך השם לו כיוירד לאוריס, אבל כיוירד שלו היא ברשוש, זה פחות, אז יש לו אינטרס. ואו שמואל דיבר דלקפייר בארץ. את הפירות ששנה הזו הוא כבר כתבו. לשנה הבאה אוריס עדיין לא השקיע כלום, אז הוא לא מרוויח, לכן הוא לא נגייה. אומר הרשב"ם לכאורה הוא כן מרוויח, אם הקרקע תשאר ביד ראובן, אז הוא ימשיך להיות אוריס שלו. אבל אם שמן יזכה בדין, מי אומר אם שמן ייקח אותו? אומר הרשב"ם זה עדיין לא גורם נגיע. כי מי אומר שהוא צריך דווקא עבוד אצלו? יש מספיק שדות שיכול להציע את עצמו בהריסות, גם אם שמן יגיד לו אני לא ממשיך איתך. וגם מי יודע אם ראובן כן ימשיך איתו? אם ירצה יעשה, אם ירצה ירדל, לא מדובר בהריסה בתיאוריס, ומילא באופן שהוא כבר אכל את היבול של שנה זו. לשנה הבאה עדיין לא השקיע כלום, הוא כשר לעדות לטובת בעל הבית שלו. עד כאן דף מ"ו.